חמש, ליאור ורוצלבסקי, כתבת החינוך שלנו, עם עדכונים עבור הסטודנטים שצופים בנו. נכון, כי השנה אמורה להיפתח בסוף החודש, אחרי דחייה נוספת. כן, היום היה דיון בוועדת חינוך, ועוד מעט נפרט מה היה בו, אבל כן הושגו בו נתונים מאוד מעניינים, שמעידים על החמרה במצבם הכלכלי של סטודנטים בפריפריה, וסטודנטים שמשרתים במילואים, נתונים שמציגה קרן בינלאומית לחינוך בשם קרן אייסף, שלפיהם 56% מהסטודנטים זקוקים לסיוע נוסף, מעבר למלגה שהם כבר מקבלים, מחציתם, צריך לומר, משרתים במילואים, 35% חווים קושי כלכלי בעקבות המלחמה, ו-46% טוענים שלא יוכלו לממן לימודים אקדמיים לילדיהם. אז זה המצב. נאמר שבמכללת תל חי ובמכללת ספיר הוחלט בעצם להעניק לכל הסטודנטים סבסוד מלא לשכר הלימוד, ויש על זה כבר קולות מחאה בתוך הכנסת, על כך שזה יכול אולי לבוא על חשבון סטודנטים שלא לומדים באזורי האימות, אבל הם משרתים במילואים, וכשהם יחזרו, כן יהיו להם קשיים כלכליים, וגם להם צריך לעזור, וכרגע הסבסוד משתנה ממוסד למוסד. הדבר המרכזי שעולה בדיון הזה, הוא בעצם השאלה לגבי תאריך הפתיחה של הסמסטר הראשון לשנת הלימודים האקדמית. כרגע, כאמור, מדובר בתחילת ינואר. שר החינוך, שהוא גם ראש המל"ג, יואב קיש, בעצם ביקש, קרא, לדחות את פתיחת השנה בשבועיים נוספים, עם אופציה אולי אפילו להערכה. הוא לא קובע, הוא לא יכול לקבוע, אבל הוא ממליץ. אנחנו בינואר, לסתות. כן. נכון, אבל אנחנו באירוע מתגלגל, מה שנקרא, וזו לא התחייה הראשונה ולא השנייה ולא השלישית. אבל צריך לומר שוועד ראשי האוניברסיטאות מתנגד באופן נחרץ לדחייה הזאת. הם טוענים שהם הגיעו לקו האדום מבחינת הדחיות, ואם ידחו אפילו בשבוע נוסף, זה כבר יכול לגרום לביטול הסמסטר, לפגיעה בשנה, לכך שלא יהיו בסוף שנת הלימודים מספיק מהנדסים, מספיק מורים, מספיק רופאים, ולכן אני מעריכה שלא נראה דחייה נוספת. וגם על זה אנחנו שומעים לחץ גדול בקרב הסטודנטים שמשרתים במילואים. אפשר לראות קטע של מין מחאת רשת כזאת, כל מיני סרטונים ש עולים ברשת על כך שמתווי הפיצוי, הסיוע לסטודנטים אינם מספקים. בואי נראה קטע מתוך הסרטונים הללו. אני ליאור בירן, בן 25, לוחם בפלוגת הסיור ביחידה לפינוי שלל. אני סטודנט למדעי המחשב, עתיד להתחיל שנה שנייה. ורציתי להגיד שהתואר שהיה מפעל חיי בשנה האחרונה עומד כרגע בסכנה לאור המתווה הנוכחי, ואני מתקשה לראות באמת את היכולת שלנו, של הלוחמים שבחזית, לתפקד וללמוד בצורה אפקטיבית ומאפשרת. ואני מקווה מאוד שהאוניברסיטה תדאג לנו יותר. כן, איך הם ילמדו? האוניברסיטה הפתוחה. איך הם ילמדו? איך הם ילמדו? מה, בין הפצצה להפצצה? בין התקלות ממחבלים להתקלות ממחבלים? ברור שהם לא ילמדו, השאלה היא בסוף איך ייתנו להם מענה כשהם יחזרו. עדיין לא ברור מתי זה יקרה, אבל מה שאומרים באוניברסיטאות, אם אנחנו לא פותחים את השנה, יהיה לנו הרבה יותר קשה לסייע אחר כך לסטודנטים. כי אנחנו נצטרך להשלים את החומר לכל הסטודנטים, וזה יעלה על סמסטר קיץ, וכשצריך לעשות את זה ל-30% מהסטודנטים, ולא ל-100% מהסטודנטים, זה יותר פשוט. כאן באוניברסיטה הפתוחה המחאה בעיקר לגבי נשות המילואימניקים, שגם הן צריכות לקבל הקלות, הן נמצאות עם הילדים בבית, יש להם לא מעט דברים שצריכים לעשות, לסדר עם עבודה, אז גם הן לא יכולות לעמוד בכל המטלות שלהם, וכאן טוענים שאין להם מספיק מענה מהאוניברסיטה. אני שומעת לגבי אוניברסיטאות אחרות שיש בעיות מכל מיני סוגים, למשל ברייכמן טוענים שבעצם נותנים להם פטורים מקורסים, אבל הם עדיין משלמים, והם לא מקבלים את ההשלמות שהם צריכים, שהם מרגישים שהם צריכים בשביל לקבל את ההכשרה הנדרשת. זה אירוע מאוד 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 מורכב. בשורה התחתונה, אני לא צופה שנראה דחייה של שנת הלימודים. במכללת תל חי נענו לבקשתו של שר החינוך, וכבר הודיעו שהם דוחים, אבל אני סבורה שלא נראה את זה במכללות ואוניברסיטאות נוספות. כן, הפריפריה והמרכז, ראינו גם את מה שהראית. אני רק רוצה, בואו נראה רגע את השקף הזה. יש איזשהו נתון בסוף שרציתי, 46% לא יוכלו לממן לימודים אקדמיים. זה נתון שאנחנו חייבים לשים עליו דגש. זאת אומרת, זה שאנשים לא יוכלו לשלוח את הילדים שלהם ללימודים אקדמיים, זה בסוף משהו שמתגלגל אחר כך
אל תוך החברה. זה מראה שאנחנו בעצם... מגדיל עוד יותר פערים. שהמחיר שאנחנו משלמים עכשיו הוא רק ההתחלה, וזה בעצם מראה על כך שהפערים רק ילכו וירחבו, וגם כך אנחנו יודעים שיש פערים בין מרכז לפריפריה, בין חזקים לחלשים, אנחנו רואים את זה גם במערכת החינוך, אנחנו רואים את זה בהמשך בתעסוקה ובכושר הסתכרות, והנה עכשיו אנחנו מבינים שהדבר הזה רק ילך ויתרחב. ראינו את זה גם במבחן האחרון של פיזה, הבינלאומי, הפערים בישראל הם בין הגבוהים בעולם. האם מתייחסים לזה במדינה? למעלה, אז תודה, יש כל כך הרבה בעיות, יש כל כך הרבה מילואימניקים שהעסקים שלהם קורסים, יש כל כך הרבה פיצויים שצריך עכשיו לשלם, ולא כרגע. אבל הנה, זה היום שאחרי. זה גם זה היום שאחרי. מה זה היום שאחרי? זאת אומרת, היום שאחרי לא רק מדבר על עזה. היום שאחרי מדבר גם על אין תוכנית עבודה ליום שאחרי בתוך מדינת ישראל. זאת אומרת, מה יהיה עם הסטודנטים ביום שאחרי? מה יהיה עם מעמד הביניים ביום שאחרי? מה יהיה עם העצמאים ביום שאחרי? מה יהיה עם התלמידים ביום שאחרי? מה יהיה עם המצב הנפשי של האזרחים במדינת ישראל ביום שאחרי? אין תוכנית עבודה ליום שאחרי. נכון, נכון. יש מין תחושה כזאת שעכשיו אנחנו במצב הישרדותי, ואנחנו רק רוצים לנצח, ואנחנו רוצים לפתור את הטירוף הזה שנקלענו לתוכו, אבל מישהו צריך לחשוב גם על היום שאחרי, גם אם לא כולם, לא מי שמנהל את המערכה עכשיו בעזה או בצפון, אבל מישהו כן צריך לחשוב על היום שאחרי. משפט אחד, ב-2002 הייתי סטודנט והיה מבצע חומת מגן. הייתי במילואים חודש, חזרתי, זה בלתי אפשרי. בלתי אפשרי כמעט להשלים את החומר. אני חושב על סטודנטים שנמצאים שם שלושה חודשים, שלכי תדעי עוד כמה זמן הם יהיו. ברגע שניפתח שנת הלימודים מבחינת אותם סטודנטים, אני חושב, הרי זה לא שבוע שבועיים, אנחנו מתכננים עוד לחימה שלפחות עוד כמה שבועות. זה לא יאמן שנמצאים שם במקום הכי מרגיט עלי אדמות כרגע בערך, ומה שמעסיק אותם זה מה יקרה עם הילדים שלהם, ועם התור שלהם, ועם ההסתכרות שלהם. כאילו אנחנו מדברים על היום שאחרי, ואנחנו לא, כאילו אנחנו... בואו נחשוב על היום שעכשיו. זאת אומרת, רק עכשיו מתחילים בעצם כבר 74 יום להשיג את הגלגל הזה שהתגלגל, והמדינה רק עכשיו איכשהו, ואני גם עושה לה הרבה הנחה פה, מתחילה לשים ידיים על ההגה ובאמת לנהוג את הטירוף הזה. לדבר על היום שאחרי, אנחנו... פריבילגיה. כן. אז עכשיו, כמו שאתם רואים, הצטרפו אליי מאיה עידן ואביעד גליקמן, וכמובן ליאור תישאר איתנו, אם נשכחו נשמח ואת יכולה, ולך עוד כתבות לעשות על הראש, אבל נמצאים איתנו גם יפעת ושלומית, אמהות של חיילים קרביים, שיש להם הרבה מה להגיד. אבל כן, עוד לפני כן, בבוקר של השביעי באוקטובר, עוד לפני שהתברר היקף הטבח,